היום אני בעוד סרטון על תוכנת זום, והיום אני אלמד איך לשתף בקלות סרטון וידאו. זה דבר חדש שהם הוסיפו בעדכון האחרון, אז כדאי מאוד שתהיה לכם הגרסה האחרונה. אני אשים לכם למטה לינק איך לעדכן את התוכנה, ובואו נתחיל. אז אני עשיתי כאן פגישה חדשה, ואני לוחצת כאן למטה על שיתוף מסך. ואני עוברת לכאן ללשונית מתקדם. וכאן יש את האפשרות החדשה שנקראת וידאו. וברגע שלחצתי עליה, שימו לב שבאופן אוטומטי, שני הריבועים האלו כאן למטה מסומנים. וכשאני אלחץ כאן על כפתור share, אני אוכל לבחור מהמחשב שלי את קטע הוידאו, את הקליפ המסוים שאני רוצה לשתף עם האנשים בפגישה. אני אקח למשל את הסרטון הזה של הפרחים. בדרך הזאת אפשר לשתף רק קטעי וידאו וסרטונים שהם בפורמט MP4 או בפורמט MOV. אז אני לוחצת ואני עושה Open. זה מה שמופיע אצלי בתור המערכת, ויש לי כאן בעצם נגן שאני יכולה להפעיל אותו, אני יכולה לעשות כאן פליי, אני יכולה לשלוט בווליום, ואני יכולה לשנות את הגודל. האנשים שצופים בסרטון לא רואים את הנגן עצמו. הם אמורים לראות רק את הסרטון, את קטע הוידאו. ככה זה נראה במסך מלא. וכדי לצאת מהמצב המלא, אני לוחצת כאן. אז ככה אפשר לשתף סרטונים וקטעי וידאו שקיימים במחשב. ואם יש לכם סרטון שהוא שמור למשל בענן, תעתיקו אותו למחשב ותשתפו כמו שהסברתי. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק, לשתף אותו, וכמובן להירשם ולהפעיל את הפעמון. אז תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, ניפגש בסרטון הבא.